פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. את מיכאל פגשתי בהכנסת ספר תורה שהוכנס לעילוי נשמת שמעון יוחאי בן רבי מיכאל ועמליה בערב חג השבועות. יש לי סיפור בשבילך, כך אמר לי מיכאל. אמיתי, אמיתי. בין שאר העיסוקים שלי הוא אמר, אני גם מנהל את המחלקה המשפטית בארגון זק"א, ומתוקף תפקידי אני גם מטפל בסידורי קבורה של מתי מצווה עריריים שאין מי שיעשה את זה למענם. במשך השנים הוא אמר לי, טיפלנו במקרים רבים מהסוג הזה, אבל מקרה אחד אני באמת לא יכול לשכוח. באחד הימים התקשר אליי מנהל בית חולים מפורסם במרכז הארץ וביקש ממני לטפל בקבורה של עוד אדם ערירי שנפטר בבית החולים שלו. כשביקשתי פרטים, הסביר לי מנהל בית החולים שהסיפור קצת מורכב, ושבגלל זה דווקא הוא מתקשר אליי. בזמן השהות שלו בבית חולים, האיש היה מוגדר, כך סיפר מנהל בית החולים, ללא משפחה. אבל לאחר פטירתו ערכנו בדיקה יסודית, ואז אמר המנהל, התברר לנו שלפי מרשם האוכלוסין, דווקא יש לאיש בן שמתגורר באחד מהקיבוצים בדרום. כשהתקשרנו אליו כדי לוודא את זה, האיש הכחיש בנחרצות כל קשר לנפטר. הוא לא אבא שלי, כך הוא אמר, אבא שלי מת מזמן, ואז ניתק את השיחה. כשהתקשרנו שוב והסברנו לו שעל פי מרשם האוכלוסין הוא דווקא כן רשום בן שלו, האיש מאוד כעס. כבר עניתי לכם, הוא אמר, כלום לא השתנה מאז השיחה הקודמת, ושוב ניתק. בקיצור, יש לנו בעיה, אמר המנהל, ואנחנו לא יודעים מה לעשות. מבחינתנו הוא מוגדר ללא משפחה, ונשמח אם תסכימו לטפל בקבורה שלו. זה לא כל כך פשוט, השבתי למנהל בית החולים, סיפר לי מיכאל, כי לפי החוק, אם יש לנפטר שאר בשר, אי אפשר לקיים את הקבורה ללא הסכמתו, ואם נעשה זאת, נהיה חשופים לתביעה משפטית מצידם. אבל אם תיתן לי את מספר הטלפון של האיש מהדרום, אנסה לשכנע אותו בדרך קצת שונה. ואז התקשרתי אליו. שלום, אמרתי לו, מדברים מארגון זק"א, האם אפשר לעניין אותך בתרומה? ממש לא, אמר האיש, אני לא תורם, תודה. כן, הוא אמר, לא, אבל זה לא מה שאתה חושב, זו לא תרומה רגילה, אמרתי לו, זו תרומה מסוג שונה, זו תרומה ללא תרומה, כלומר, אתה תורם, אבל בלי להוציא כסף. בקיצור, יש לנו נפטר ערירי, ואתה יכול לסייע לנו בקבורה שלו, ואז האיש כעס מאוד. מה, גם אתה מנסה לשכנע אותי שיש לי אבא? כבר התקשרו אליי עוד לפניך והסברתי להם שמדובר בטעות. תפנו למשרד הפנים, אני לא הכתובת לטעות הזאת. אין לי אבא ואני לא תורם, ובבקשה תפסיקו להטריד אותי. כשהאיש ניתק, לא ויתרתי, לא התקטרתי מיד שוב. אני מבין שאין לך אבא, אמרתי לו, אני לא מנסה לשכנע אותך שיש לך. אם יש לך אבא או אין, אתה בטח יודע יותר טוב ממני. אני מתקשר שוב, רק כדי לבקש ממך טובה. האם תסכים לאשר לנו לקבור את האיש שאתה טוען שהוא לא אבא שלך? זה הכל, לא יותר, תאשר לנו ואני מבטיח לך יותר לא תשמע ממני. אבל האיש סרב. זה לא אבא שלי, כבר אמרתי לך, ואני לא חותם על כלום. ואז אהרון, באמת, התחלתי לבכות, באמת לבכות, תעזור לי, התחננתי בפני האיש, עזוב את הזקן שמת, כן אבא שלך, לא אבא שלך, זה לא משנה, מה ביקשתי כבר, למה כל כך קשה לך לעזור ליהודי, בסדר, הוא לא אבא שלך, אבל אני מאוד רוצה לקבור את מי שהוא לא אבא שלך, זה מאוד חשוב לי, מה אכפת לך לעזור לי? באמת בכיתי, והאיש הופתע. למה אתה בוכה? הוא שאל, מה כל כך חשוב לך לקבור אדם שאתה לא מכיר? יש כל כך הרבה כאלה, מילא לקבור, אבל לבכות? נו, אמרתי לו, אתה רואה כמה זה חשוב לי? זה ממש בנפשי ביקשתי. אתה לא צריך לתרום כסף, בסך הכל תחתום במייל שאשלח לך שאתה מאשר לנו להתעסק בקבורתו של האדם שבכל זאת רשום כאביך, ועשית איתי חסד עצום. טוב, אמר האיש, אני אחשוב על זה, תתקשר בעוד שעה, נראה. כשהתקשרתי אחרי שעה, אהרון, האיש הסכים, שלח לי את המייל, הוא אמר, ואני אחתום לך, אבל אני חייב להדגיש שמדובר בטעות, ושהאדם שאתה מבקש לקבור הוא לא אבא שלי, שלא יהיו אחר כך אי הבנות. בסדר, אמרתי לו, בסדר, רק תחתום, באמת, אני לא אתקשר שוב. כשקיבלנו את המייל המיוחל, התחלתי לספר, אמר לי מיכאל, בסידורי הקבורה. שלחתי הודעות למתנדבים, התקנתי שההלוויה תתקיים בשעה 6,
והדגשתי שאין לאדם קרובי משפחה, ושזו מצווה גדולה להשתתף. בערך בשעה 5 אהרון, שעה לפני התחלת הלוויה, הטלפון שלי צלצל. מתי הלוויה? שאל הקיבוצניק מהדרום. בעוד שעה בדיוק אמרתי לו, ואז הסתררה שתיקה. תגיד מיכאל, הוא אמר, האם תוכל לדחות מעט את הלוויה? התחרטתי, אני בכל זאת רוצה להשתתף בלוויה של אבא שלי. ואז דחינו את הלוויה לשעה 8, עם סיום ההספדים, הקיבוצניק ביקש לדבר, ביקש שנמתין כי הוא רוצה לשאת דברים. וכך הוא אמר. אני לא בקשר עם אבא שלי כבר 38 שנים. הקשר בינינו התנתק אחרי שאבא ואמא שלי התגרשו, ומאז אבא ואני לא דיברנו. כשהתקשרו מבית החולים לעדכן שאבא נפטר, התכחשתי לקשר בינינו, ואת זה אתם יודעים. כעסתי עליו, בכל זאת כעס של כל כך הרבה שנים, לא נעלם ברגע. ואז, כשמיכי התקשר, סירבתי נחרצות להכיר בקשר בינינו. אלא שאז מיכי התחיל לבכות. משהו בתוכי נסדק, ביקשתי לחשוב, להרהר בדבר, ועם סיום השיחה ישבתי עם אשתי, וניסיתי להיזכר בשורש הסכסוך ביני ובין אבא שלי, במה גרם לנו לריב, ולא הצלחתי. לא הצלחתי לזכור למה לא דיברתי עם אבא שלי כל כך הרבה שנים. אולי, אמרה אשתי, אולי אמא שלך גרמה לך להתרחק מאבא שלך, אולי סבלת מניכור הורי, לא אמרתי לה. אז אולי אבא שלך פגע בך? גם לא אמרתי. וכך במשך שעה ניסינו אשתי ואני שוב ושוב לחפש את הסיבה למריבה הכל כך ארוכה, ולא הצלחנו. ואז כשמיכאל התקשר, כמו שסיכמנו, הסכמתי לחתום על האישור, אבל למרות זאת לא מצאתי מנוחה. התחולל בתוכי מאבק איתנים. אתה אכזר, כך אמר לי הקול שבפנים, ציירת את אבא שלך 38 שנים, ואתה אפילו לא זוכר למה? תגיד, לא הגיע הזמן להתפייס? זו הזדמנות האחרונה שלך, אל תפספס. אם אדם שלא מכיר את אבא שלך כל כך בוכה בפניך, שתועיל לאשר לו לקבור אותו, אתה שהתכחשת אליו כל כך הרבה שנים. לא תעשה את זה בשביל אבא שלך? ואז בשעה 5 הודעתי לאשתי שאני נוסע ללוויה, והתקשרתי למיכאל כדי שידחה אותה בשבילי. וכעת, אני כאן, אמר לנו האיש, ופנה לעבר הנפטר, כשהכתפיים שלו מתחילות לרטוט. וכך הוא אמר לגופה, אבא, אני מבקש רק בקשה אחת. בבקשה, אבא, קום לרגע אחד. תן לי לחבק אותך לפני שאתה נעלם לי מהחיים. תן לי לבקש ממך סליחה, אבא. איך קרה שכל כך הרבה שנים לא דיברנו? איך קרה שרבתי איתך ואני אפילו לא זוכר מדוע? איך נתתי לחיים לעבור כך לידך? סלח לי, אבא, אמר האיש, והתייפח. אני יודע שאני לא ראוי למחילה שלך, אבא, אבל בכל זאת, אתה אבא. רגע לפני שאתה הולך, אני מתחנן, תסלח לי, אבא, למרות שלא מגיע לי. אתה הרי אבא שלי. ואז האיש קרא לפני מיטת אבא שלו ופרץ בבכי קורע לב ופנה אלינו. אני מבקש מכם, הוא אמר למשתתפים, בשונה ממני, אתם מלאכים של ממש. אתם הגעתם לכאן כדי ללוות את אבא שלי, למרות שלא הכרתם אותו. נלחמתם בי כדי לקבור אותו. ויש לי מסר להעביר דרככם, ובעזרתו לכפר מעט על החטא שלי. אם אתם מכירים ילדים שלא נמצאים בקשר עם ההורים שלהם, אל תניחו להם, אל תוותרו להם. אתם לא יודעים, לפעמים מילה אחת יכולה למוטט ברגע אחד כעס של המון שנים. בבקשה מכם, תשאלו אותם אם הם זוכרים למה נולדה המריבה. תגידו להם שכשהם התחרטו על השנים שעברו, יכול להיות שיהיה מאוחר מדי. ספרו להם עליי, תגידו להם שאין בעולם סיבה מוצדקת לנתק בין הורים וילדים, ואם בזכותי יחזור ולו ילד אחד לחדש את הקשר עם ההורים שלו, זו תהיה הכפרה שלי. אני מספר לך איזה אהרון, אמר לי מיכאל, כי אני יודע שאנשים מקשיבים לשיעורים שלך. אז תספר להם על זה, ואם מישהו מהם ישתכנע ויזכה לחדש את הקשר שלו עם ההורים שלו, והיה זה שכרנו, גם של הקיבוצניק, גם של אבא שלו, וגם שלי ושלך. אני אמנם, אמר לי מיכאל, לא יודע איך זה מתקשר בדיוק לפרשת השבוע, אבל תשמור את הסיפור הזה אצלך, וכשזה יתאים לפרשה תספר אותו בבקשה.
זה בסדר, אמרתי לו, אבל אין צורך להמתין, משתי סיבות. סיבה ראשונה, כדי לגרום להטיל שלום בין הורים לילדים, אין לנו רשות להשעות את הסיפור אפילו יום אחד. והשנייה, זה כן קשור לפרשת השבוע. אז בשביל מה לדחות לפרשה אחרת, אמרתי לו, בפרשת נשוא, אחרי פרשת נזיר, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה לצוות את אהרון ובניו, לברך את בני ישראל, שנאמר, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל, אמור להם, יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונקה, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. אלא שכאן אמרתי למיכאל עולות כמה שאלות. למה ברכת כהנים מופיעה מיד אחרי מצוות נזיר? מה, יש קשר ביניהם? וחוץ מזה, למה בסוף ברכת כהנים נאמר וישם לך שלום? למה לא נאמר וייתן לך שלום או וישלח לך שלום? למה וישם? והתשובה פשוטה. ברכת הכהנים מסתיימת ב"וישם לך שלום" כדי ללמד שהשלום לא זקוק לברכה כדי להופיע בחיים שלנו. הוא נמצא שם תמיד, הוא הבסיס לכל, ואם השלום בכל זאת נהדר, זה לא בגלל שהוא יסתלק. זה בגלל שכיסינו אותו בכיסויים רבים, וכדי להחזיר אותו, כל מה שאנחנו צריכים לעשות, זה בסך הכל לסלק את כל הכיסויים שמכסים עליו. לכן נאמר, וישם לך שלום, שעל ידי שיתקיים בנו, יאר השם פניו אליך, ויחונקה, ממילא יתגלה השלום, שהרי אם נזכה לכן, יפלו המחיצות, וכשהן תיפולנה, יתגלה השלום שאותו הסתירו מחיצות של דמיונות כל כך הרבה שנים על שום דבר. זו גם הסיבה שנאמרה ברכת כהנים אחרי פרשת נזיר, כדי ללמד שכמו שנזירות היא לא אלא תוספת חיובית על המדרגה של האדם, כך גם המריבה שמסתירה את השלום, גם היא אינה אלא תוספת שלילית שמכסה עליו. וכשם שכשמסתיימים ימי הנזירות, שבה מתגלה מעלתו של הנזיר קבע ראשונה, כך עם הסתלקות הקליפות שמכסות על השלום, מתגלה גם הוא במלוא זוהרו, כפי שהיה שם תמיד. והראיה לכך, השמחה העצומה שמתלווה להתגלות השלום. שאלתם את עצמכם פעם, למה כשהשלום שב ומתגלה אנחנו מתמלאים שמחה גדולה? בדיוק בגלל זה. בגלל שלפתע מתגלה ברגע אחד שהשלום מעולם לא הסתלק. הוא תמיד היה שם. הוא לא נעלם מעולם. הקליפות המדומות הם אלו שהסתירו אותו. וכשהם הסתלקו, השלום שב ומתגלה. לכן נאמר, וישם לך שלום, כדי ללמד ששימת השלום היא פעולה מתמדת, אלא שהשלום מתגלה רק כשמתקיים בנו ויחונקה. וכשמתברר שהשלום מעולם לא נעלם, תסכימו איתי שקל יותר לפעול כדי לגלות אותו מחדש. הרי אם השלום נותר תמיד במקומו, לא צריך להמציא אותו, צריך רק לגלות אותו. ואין דבר יותר קל מזה. ואם בכל זאת יהיה לנו קשה, אולי נהרהר בייסורי המצפון שיפקדו אותנו, על השנים הרבות שגזלנו מעצמנו, למרות שאנחנו בכלל לא זוכרים את הסיבה של המריבה, ואז יקל עלינו השלום. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.